אתם מוכנים? החיבוק המגע והחום הנשמה שאיתו אני אף הכי גבוה, החיוך הגומות המבט הליטוף ששובים את ליבי כל רגע. היא יודעת שהיא ממכרת אותי, לא יכול לצאת, מנסה לפתות ומצליחה, כל היום חושב עליה. להיות האיש הכי תגידו לה שאם כי לא היא לא תסכים אני הולך גם תגידו לה שאם להיות האיש הכי קרוב אליה תגידו לה שאם כי לא היא לא תסכים אני הולך גם תגידו לה החיבור שנוצר רק ביני לבינה והרגשות של שנינו לא יכול לחכות עוד דקה לפחות אני חייב לרוץ אליה היא יודעת שהיא ממכרת אותי לא יכולה מנסה לפתות ומצליחה כל היום חושב להיות האיש הכי תגידו לה שאם היא לא, היא לא, היא לא תסכים אני הולך כאן תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב